תראי לי את זה. מה זה האופנוע הזה? תראי לי, אני רוצה לראות. רגע, רגע. לך תעשה. פה. תביא לראות, היה. של Hot Wheels, נכון? מה יש לך ביד השנייה? ביד השנייה שלך, מה את מחזיקה אלה? מה את מחזיקה אלה ביד השנייה? מה זה? גבאי. סליחה? גבאי. רציתי לנסוע לעיר. איפה אוטובוס יש? בדיוק פה? איזה קווים? 13. רק 16? כרגע עברנו.